בהרחבה. ערב טוב. ערב טוב, רות. ערב טוב, גדעון. היום נגיש את מהדורת החדשות מן האולפן הפורימי השובב שלנו. כאורח מיוחד לפורים נמצא איתנו כאן באולפן שחקן קולנוע שהפך כבר למיתוס, רוברט דה ניר. לענייני היום. בסוף השבוע הודיע מר שמעון פרס כי מצא את הדרך להתגבר על המחסום הפסיכולוגי הקיים בין משלחות ישראל וסוריה. אנחנו עשינו ניסיון רציני מאוד כדי להתגבר על המחסום הפסיכולוגי שנוצר בינינו לבין הסורים, והצענו דרכים כיצד להתגבר על המחסום הפסיכולוגי הזה. אוקיי, רבותיי, אני חושב שעכשיו, אחרי ששברנו את המחסום הפסיכולוגי, אפשר להתחיל לדבר על הסדר הביטחון. ועכשיו, לבקשת צופים רבים, לקט הפסקות הרייטינג ממהדורות קודמות. גם אחרי חוק הבורסה, חוק הבריאות ופרשיית ההסתדרות, הופתעו במפלגת העבודה לגלות שהפער לטובת הליכוד אינו גדול דיו. לפיכך החליטו בעבודה לשלוח לרחוב את חברי המשמרת הצעירה כדי לגמור סופית את סיכויי המפלגה בבחירות. זה תינוק חמוד! אנחנו בעבודה! אנחנו מהעבודה! איזה כלב חמוד! תפוס! ותזכרי את זה בבחירות! ביקשנו מצוות המצלמה הנסתרת שלנו להיכנס למספרה, בנוהג להסתפר שר מפורסם שנורא רוצה להיות ראש ממשלה. או, שלום אדוני השר! בוא, שב, איזה אורח, כבוד. תרגיש בנוח, הגעת למקום הנכון, אתה יודע שאצלנו אתה יכול לסמוך. אתה תמיד חביבי לטפח את עצמך, נו. אז איך אתה רוצה היום? תעשה משהו שהעם יאהב. משהו שהעם יאהב. אני סבור שבשלב זה כדאי לסיים את המהדורה. ערב טוב, רות. ערב טוב, גדעון. ערב טוב, דנרו. ערב טוב לכולכם, פורים שמח והמשך צפייה מהנה. אתה לא מגיע. אלה היו החדשות בהרחבה עם נועה ארד ברנר, אייל נחמיאס ורונן נועז. אולם של אירים מנומסים, כאלה שאומרים, would you like a cup of tea, yeah? לבושים בחליפות ערב שחורות עם עניבות פרפר, שמולם על הבמה עולה תופעה כמו דנה אינטרנשיונל. זה יכול להיות מחזה נפלא, אני מזמין לבמה שלנו את הלהיט של השנה האחרונה, דנה אינטרנשיונל, במחרוזת דאנס של שירי פורים. Like.
שלום לך. שלום רב, צריך להיזהר עם השמלה. צריך להיזהר עם השמלה, קחי. תודה. ואל תקראי עם הקוצים את השמלה. התאוששת מהקדם? כמובן, לא חושבת שהיה ממה להתאושש, הכל נלקח ברוח ספורטיבית, והקריירה הרבה יותר חשובה. נכון, ויש לאן להמשיך. יכול להיות שראיתי אותך בתור אסתר המלכה? נכון, בערוץ הילדים. בערוץ הילדים. היה כיף להיות אסתר המלכה? מקסים, פשוט ילדים של היום, פשוט הראש פתוח ו... יש הרבה אהדה, ונבחרתי למקום השני אחרי מיכל ינאי. מקום השני במה? בתחרות היופי? זמרת השנה. זמרת השנה. ומבחינתי זה מקום ראשון בגלל מבחינת זמרת. ואני מאוד אוהבת ילדים מטבעי, ונורא נחמד לעשות את זה. אני חושב שהם הקהל הראשון שרואה אותך בלי הסיפור. לא מעניין אותו מה היית, מה לא היית. הם רואים אותך כמו שבתור זמרת. הם באמת לא מעניין אותם שום דבר, הם מקבלים אותי איך שאני, הם אוהבים את השירים, ובגלל זה גם אני אוהבת אותם הכי הרבה. ילדים זה... ילדים זה ברכה. את רוצה ילדים? עוד 10 שנים. עוד 10 שנים, יש בזה. אני עדיין ילדה. יהיה רגע שישכחו, יהיה רגע שיצא תקליט שלך, ומישהו יכתוב על התקליט אם הוא טוב או רע, ולא יזכיר שהיית ירון כהן, ולא יעשה... כל הסיפור יהיה פחות חשוב, או שאת חושבת שזה ילווה אותך תמיד? אני אגיד לך דבר כזה. בוא נאמר שמבחינתי העבר אותי כבר לא מעניין, והרבה אנשים הוא באמת שלא מעניין. אני חושבת שעיתונאים שמכבדים את עצמם וכל מי שקשור לברנז'ה של התקשורת שמכבד את עצמו, הסיפור שמאחורי, שמסתתר מאחורי זה כבר לא גימיק, אין כבר מה לחדש, הכל גלוי ופתוח, ואם ימצאו לנכון להזכיר את זה בעוד שנה או שנתיים, זה רק יראה על חוסר המקצועיות של אותו בן אדם ששואל את השאלות. אבל היה תקופה שעוד קצת נהנה, זה עכשיו איום עליי, כאילו עכשיו אם אני שואל שאלה אז אני... היה תקופה שנהנית להדהים אותנו, מפני ש... אני רק התחלתי, יאיר. רק התחלת להדהים אותנו? אני רק התחלתי, הרבה הפתעות. לא, כי אני קראתי רעיונות איתך, ואת דיברת שם על גברים ועל סקס ועל החיים ועל בחורים, ואז חשבתי על זה שזה, נכון שזה התנהגות נשית, אבל נשים שאני מכיר בדרך כלל לא כל כך מתעסקות עם זה. זהו, אני, ואולי בהזדמנות הזאת אני אפנה לנשים. אני חושבת שהגיע הזמן ש... סתם ניתן לך דוגמה מהחיים, גבר שהולך עם הרבה בחורות, מקבל פידבקים חיוביים ונחשב למאצ'ו, ואני חושבת שאישה שמוצאת לנכון להסתובב עם כמה גברים בעת ובעונה אחת ולעשות כל מה שחפץ הליבה, אני פשוט רוצה לחזק את הנשים ושתעשו מה שבא לכם ולא להתייחס לגברים. יותר טוב מזה, לא יכול להיות. דנה, תישארי איתנו, אני אכיר לה... יוצא אני חושב היום שיש רק נשים, אז מבחינה זאת את מחוסה. השבוע היה... רק רציתי פשוט לבקש ולהסביר, לראות את מבטך, את חומת השתיקה, שבור בצעקה, בכדי שתשמעי. הקשיבי לקולי, למילותיי שלי, הקשיבי ותדעי. סלחי לי אהובה, אבי אליי מבט,
עזבת אותה, לא הבחנתי בך שליבי נותר שלה. ועכשיו פה לבד מכונס בבדידותי, אני אוגר רק בה כמו הלש של השאר, כמו גן ים שנשבע. נפרדתי ממך וכך בלילותיי מתוך חלומותיי אני קורא בשמך. נפגשים בתרנגולת, נפגשים בתרנגולת וביצה. איך לשפוך את הצהוב מבלי לגעת בלבן, מבלי לשבור את הקליפה צריך היצה. הקליפה נראית אחרת מבפנים, היא מסנטרת מבפנים, היא מאיימת בלי מוצא. הדימוי של הנוצה שבעולם התרנגולת מתהווה תמיד ממה קודם למה. מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מפניי או מעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, הוא העומד. והקרבולת נפרדים ללא יכולת, נפרדים ללא שיבולת של ביטוי. את תמיד עשית לי עין שביקשתי מקושקשת ובלבלתי את החלמון על השינוי. תיאטרון זה בעבוע בעולם התעתוע, כשבכלי רותחים המים הכבדים. השריקה של הרותח, הציות של הבורח, לא יכול היה לפגוע בלי מילים. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומגווניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, שעומד מאחוריי ומצדדיי ומפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. צל ובלי השמש, בלי העץ והדין שמת, לא יכול היה לפקוע הבלבול. אלוהים תקרא לנוח, באמת כבר אין לי כוח, שיחין די ורד, יאללה למבול. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. דורי,
אחלה שיער יש לדורי. ככה גולש כזה, על הכתפיים. מה נשמע באגף ההוא? מה? שאלת מה השעה, לא? לא, לא, אני אמרתי מה שם. את משה לובלסקי, לא? כן, כן, אבל אתה לא צריך לצעוק את זה. משה לובלסקי, את רוצה להגיב אולי על הגילויים האחרונים בהסתדרות? הסתמה? הסתדרות. מה זה? את הרי היית בראש המטה של חיים הברפלד. הברפלד, הברפלד, it rings a bell, הברפלד. היה מזכלה של ההסתדרות? מי זאת מזכלה? אני לא מכירה אף אחד בשם מזכלה. הסתדרות? איזה רות? מה אתה רוצה מהחיים שלי? הסתדרות שבן גוריון היה בראש... אז תגיד בן גוריון, אתה הולך ישר ישר, בונה בסוף ימינה, ושם זה שדרות בן גוריון, תמיד דישה, תמיד דישה. סוף החודש יהיה תיאטרון נטו, שזה תחרות של הצגות יחיד, ובארץ תמיד יש איזו חשדנות כלפי הצגות יחיד. פעם ג'קי מייסון אמר שהוא מזהה את היהודים בקהל, כי כל הקהל מקשיב למה שהוא אומר, והיהודים זה אלה שיושבים ואומרים, 74 שורות כפול 16 כיסאות כפול 54 שקל. וכל זה הוא מקבל לבד. אני מזמין לבמה את מי שתהיה לדעתי אחת הכוכבות של התיאטרון נטו הבאה, אישה מצחיקה מאוד, גבירותיי ורבותיי. קודם כל, אין סטנדאפיסט שמחבט את עצמו שאין לו את התנועה הזאת, נכון? שמתם לב? שמתם לב שסטנדאפיסטים אומרים שמתם לב? שמתם לב? ששימו לב. שמתם לב שהפסיקו לכתוב שירים חדשים? הפסיקו לכתוב שירים חדשים בארץ שלנו. זה או שאומני עבר מחדשים שירים של עצמם, או שלהקות רוק של היום מחדשות שירי עבר. מה עשו לכלניות, תגידו לי? היא ישבה שם מלכת הזמר העברי, שושנה דמארי, תלדן שילון, נחנקה עם המים ביד, וראתה כלניות! היא לא האמינה שעושים לה את זה. עכשיו, על מה גדלנו כולנו בעצם? על מה אני גדלתי? על מה אתה גדלת? זה דור שלם שגדל על זמרת אחת, כל המבצע הזה של ההקלטות שלה היה מבצע חשאי של השבק, היא ביום אחד הקליטה 900 שירים לילדים, ועד היום אנחנו משלמים את המחיר. הגלה היא מסורוסה, נהד נד, נהד נד, כושי כאלף קאט. כאלה, הפחדות כאלה. או, אודי חמודי הוא ילד קטן, רצו מהר ונהיה רמטכ"ל, לא, לא. ויש את השיר הכי אהוב עליי? לידובון זריז וקל, וקוראים לו יומבו. אתם יודעים מה? בא לי לחדש את השיר הזה. בא לי להביא ביצוע רוק, אין פחות מזה, זאת אומרת, אי אפשר יותר מזה, מלקח את השיר הזה ולהביא לו ביצוע רוק. אם זה להקה ש... אני יכולה לקחת לך את הנגנים רגע? תמיר, תעשה את הרוק. יו, ברור! צריך להחליט, זה לדעתי, כאילו ניסי לשאול על חשבון מאיזה מהזמרות של שיינקין הבדיחה והם היו נותנים להם ביום אחד להיות מישהו אחר לגמרי. אם חייך שונה ושבת, אם פוחים העצבים, אז תעלה מיד על ספיישל ותרד למילואים. אם הדופק מתפרע והלחץ תממרים, אז כך מיד חופשת מולדת ותעוף למילואים. צהר צהר במים, וצוף סוף
כן. כן. ואני חושב שאליאת וגליה וסימה לעולם לא יבקשו יותר, לעולם לא יגידו יותר את המשפט, הייתי צריכה להיוולד לפני 200 שנה. אם יש לנו מעט מוזיקה, אז אתם יודעים מה, נחכה עם זה, אולי אני אנגן קצת קודם. ג'יני, בזמן שאני מנגן, את יכולה לרקוד אם את רוצה. תודה, תודה, תודה. אבל אני חושב שאנחנו בכל זאת ניתן לסידי לנסות לעשות פה משהו. אז אם יש לנו קצת מוזיקה, בוא נראה מה תסכימי לעשות. תודה לג'יני, נתראה אחרי הפרסומות. לשלושה הראשונים שיבינו על מה אני מדבר, ויבואו עם מה שאני מבקש שיביאו.